אני מאוד שמח שיש היום הרבה אנשים שאוהבים את עם ישראל, אוהבים את ארץ ישראל, אוהבים את המדינה, מפגינים בצמתים, מתפללים בכותל, שתהיה לנו מדינה יהודית. זה דבר חשוב, זה כואב לנו, זה בדמנו, בנשמתנו. באמת, כל הכבוד למי שיוצא בערב הזה להפגין למען מדינה יהודית, ששבת כמו שצריך, גיור כמו שצריך, כשרות כמו שצריך, שגם יהיה התיישבות בארץ ישראל כמו שצריך, שלא ימכרו את המדינה הזאת לאויבינו ושונאינו. זה חשוב, זה חשוב. כל דרך שבה אדם יכול להיות שותף, בין אם זה דרך האינטרנט, בין אם זה דרך בפועל ממש, בין אם זה בכותל, בין אם זה בצומת, תהיו שותפים. יש למעשים שלכם אפקט, השפעה, תוחלת, הם משנים, כל אחד משנה. חזקו ואימצו.